האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. כל האוניברסיטה אודיוורסיטי. לנו קבוצת ליווי ביחידה האלה שנפגשת בזום, וזוכרת את המפגש הראשון, זה היה בערב, ואחת האימהות, אחת מאימהות החור בקורות חיים, הסתגרה בחדר, והילדים רצו לחדור ולהפריע, והאבא חסם אותם, אבל הייתה אמירה כזאת של, אמא לא יכולה עכשיו, אמא עושה עכשיו משהו בשביל עצמה, ואני ראיתי את הדמעה שלה בעין, ואני התרגשתי איתה. שעושה משהו בשביל עצמה. כי זה היה, כן, זה היה, אוקיי, אחרי שנים של היא בשבילם, היא בשביל המשפחה, היא סגרה את הדלת, וזה היה כזה, אוקיי, עכשיו אמא לא נגישה, עכשיו אמא עושה משהו בשביל עצמה, וזה היה בזה אירוע, היה בזה רגע מרגש, בזה שהיא שמה את עצמה שם בדבר הזה, זה היה בזה משהו, כן. לומדות את הדרך. שיחות עם מומחיות על אימהות וקריירה. עם עדי סלע ימיני ותמוז גולדמן. ברוכות הבאות לפרק נוסף בפודקאסט שלנו. היום אנחנו מדברות על נושא מאוד מעניין שפוגש נשים, לרוב כשהילדים שלנו קטנים, וסביב חופשות הלידה. נשים שלקחו איזושהי הפסקה מהחיים המקצועיים לטובת הקמת משפחה, ובעצם נוצר להם איזה פער כזה בקורות החיים, מה שנקרא לפעמים החור בקורות החיים. אני עדי סלע ימיני. ואני תמוז גולדמן, ואנחנו מתרגשות לארח את סיוון אלפי, מייסדת היחידה להכוונת אימהות משוחררות. סיוון, ברוכה הבאה. אהלן, אהלן. אז סיוון, את גם מייסדת היחידה להכוונת אימהות משוחררות, וגם אימא לשני צמודים, נכון? זה חייב ללכת ביחד. זה חייב ללכת ביחד. כן. כי זה בעצם מסביר הכל. זה כן. טוב, אז מפה תספרי לנו קצת על עצמך, הגעת לעסוק בתחום הזה, מה הוביל אותך בכלל להקים את היחידה להכוונת אימהות משוחררות, ומה זה בכלל? ובכן, מה שהוביל אותי לעסוק בתחום החור בקורות חיים, היה החור בקורות החיים. קלאסי. כן, נספר את הסיפור, אז כשהילד הקטן שלי הלך לגן, התחיל ללכת לגן בגיל שנה ומשהו, כאמור שני ילדים צמודים, אז באמת היה לי חור מאוד מרשים בקורות החיים, אבל החור שלי בקורות החיים התחיל עוד לפני. בטח ניגע בזה בהמשך, אבל כרגע נגיד שבאמת כבר היה לי חור של כמה שנים בקורות החיים. מעולם לא הרגשתי מובטלת, אגב, גם עוד לפני האימהות, כשלא, תמיד עשיתי משהו, תמיד הייתי בעשייה, אבל לא עשייה שהיא שקופה. בקורות החיים, גם היה סביב ענייני פוריות, ופתחתי בלוג, ועשיתי. קיצור, אז באמת הייתי שנים של עשייה שקופה, שהיא בעצם אבטלה, שהעלמתי אותה, היא כאילו התחבאה מאחורי חופשות הלידה הצמודות שלקחתי, באיזשהו שלב כבר הכנסתי את הילד לגן, ואמרתי, די, אין לי כוח כבר לעשות ילדים בשביל להסתיר את כל האבטלה הזאת, נגמרו לי הביציות, אני לא יכולה יותר. צריך להתקדם. והיו לי כל מיני מחשבות, כאילו זה היה כזה קצת בצחוק, כאילו אמרתי, זה צריך, באמת שלא בהכרח אמרתי יחידה להכוונת אימהות משוחררות, אני חשבתי כמו שיש את הרשות לשיקום האסיר, אז הרשות לשיקום האימא, שאחרי כמה שנים כאילו שהייתה בבית עם הילדים, ושכל עולמה היה, לא יודעת מה, ג'ימבורי, ובגדים עם פליטות, וכל מיני דברים כאלה, ובאמת מתעסקת כאילו, לומדת להתעסק רק, רואה את העולם דרך הפריזמה של ללכת עם עגלה, או ללכת עם... אז כאילו איך פתאום עוברים חברות לעולם אחרי כל זה, אבל זה היה כאילו ממש בצחוק, כאילו. ואז אמרתי, כאילו, בא לי לכתוב על זה פוסט, ואז התחלתי לכתוב את זה, ותוך כדי כתיבה, זה פשוט הלך לכיוון של קריירה, והלך לכיוון של היחידה להכוונת אימהות משוחררות, ואמרתי, טוב, העניין כאן זה קריירה. תכתבי שצריך ללמד אותנו איך להתלבש בלי... לא, זה לא העניין, העניין הוא קריירה, העניין הוא דימוי עצמי של אימא שהתרגלה, כששואלים אותם, אבל מה את עושה בחיים? זה כאילו השאלה, גם כשאת... 24/7 עסוקה במיליון משימות ומיליון דברים סביב ואת בעשייה, אבל אם תבואי לשיחה עם אימא אחרת שיש לה עבודה, או שתדמייני שיש לה עבודה, אבל תכלס היא בדיוק כמוך, בגן שעשועים,
והיא תשאל אותך, אבל מה את עושה בחיים? ייגמרו לך המילים. ובעצם, אבל יש המון עשייה, ואת כל הזמן זו תחושה שאת לא עושה, אבל יש המון עשייה, ובעצם את עצמך מאוד השתכללת, ומאוד עשית, ומאוד... אבל כל הדימוי העצמי שלך הוא מתכווץ תחת הכותרת הזאת, בעיקר בישראל, אחר כך למדתי. נורא מוזר, כי בסוף זה משהו כל כך גדול, להביא ילדים לעולם ולגדל אותם, אז למה זה הופך להיות כזה... מה זה הדבר הזה שאנחנו מסתירות? כן, כאילו, למה אנחנו מסתירות את זה שאין עוד? כן. אבל... שזה עולם ומלואו. כן. אני רוצה, שנייה, אני פותחת סוגריים, ואני רוצה להגיד, זה לא שיש לי או ליחידה, למיזם הזה, איזושהי אג'נדה שמעודדת אימהות להיות רק אימהות ולהישאר בבית, ממש לא. נגיד על זה עוד מעט. הרעיון הוא שכל אחת תרגיש טוב, תזהה מהן הבחירות שלה ותרגיש איתם טוב, ושהכל יהיה מאוד מאוד מקובל והכל יהיה סבבה. ובאמת מקומות אחרים בעולם, כנראה שאנשים, ובפרט אימהות, פחות נבחנות, פחות מרגישות נבחנות תחת הפריזמה הזאת. בכל מקרה, כתבתי את הפוסט הזה, וכתבתי על זה שצריך שיהיה גוף שעוזר לאימהות שהתרחקו להרבה זמן משוק העבודה לחזור, וסולל להם את הדרך, ובעצם מתווך, ושנותן צבע לעבודה שקופה. כי בעצם האימהות זאת עבודה שקופה, אז את באה כאילו לחזור לשוק העבודה, נראה שיש לך וואחד חור, ושלא עשית שום דבר, ואת לא שייכת ולא קשורה, אבל וואלה, כאילו, אם מסתכלים על זה, אז באמת רואים המון כישורים ויכולות שהתפתחו בזמן עבודת האימהות, העבודה האינטנסיבית של האימהות. וזה נכון... לכל אימא זה נכון יותר, אולי זה נכון יותר לאמהות שעם הילדים בבית, זה בטח נכון יותר לאמהות לילדים צרכים מיוחדים, זה נכון יותר ליחידניות, כאילו יש המון התמודדויות שהופכות את הנשים האלה לוואחד לביאות, כאילו לבולדוזריות. זה היה פוסט מאוד מנומק, ואני כתבתי אותו, ולא התכוונתי לעשות עם זה כלום. כתבתי אותו בקבוצה אורבן מאמס של אמהות תל אביביות, קבוצה נפלאה וגדולה של אמהות מהממות ומפרגנות, פשוט היו שם המון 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 תגובות שאומרות, אוקיי, זה פוסט יפה, זה לא סתם פוסט מצחיק, כן? זה לא סתם, את מתכוונת לעשות עם זה משהו, את מתכוונת להקים את זה. והייתה תחושה של המון אמהות שיוצאות מהארון ואומרות, או שפנו אליי בפרטי, או בזה, בשושו, וכאילו, אוקיי, גם אני צריכה את זה. כאילו, הבנת שלחצת כאן על איזושהי נקודה שהיא... לא כל כך מדברות עליה, ובהתחלה זה קצת הרגיש שזה מתפתח כמו קבוצת תמיכה, כאילו שכאן אפשר לדבר על זה, כאן אפשר להגיד את זה. אז קיבלנו פנייה מהמון, גם נשות מקצוע, וגם אמהות שרוצות להשתמש בדבר הזה, וגם עם מרכז קהילתי, מרכז איינשטיין בתל אביב, שאמרו, אנחנו רוצים את הדבר הזה, בואו תיפגשו אצלנו, וזה מאוד... זה גם עזר לזה כנראה לקרות בצורה שזה קרה, כי התחלנו... נתן לזה מסגרת. כן, נתן לזה, זה גם הכווין זה למשהו של מפגשים פיזיים. בהתחלה היינו עושות המון מפגשים פיזיים, כל חודש וכל פעם בנושא אחר, עם הרצאות, עם פאנלים. אז היה את זה, וקבוצת וואטסאפ, וקבוצת פייסבוק. ככה זה בעצם התחיל, וזה התחיל באמת בשביל אמהות אחור בקורות חיים, ותוך כדי תנועה, מהר מאוד הבנתי שזה ממש לא רק לאמהות אחור בקורות חיים, זה להמון אמהות מגיעות לחופשת לידה, או שמגיעות לצומת הזאת של אמהות וקריירה, וזה זורק אותן מהמסלול, זה גורם להן לרצות לחשב מסלול מחדש, ואין כל כך כלים לאישה בת 30 ומשהו, 40 ומשהו, לחשב מסלול מחדש. כי העולם התעסוקתי שייך לצעירים. כל ההכוונות וכל הקורסים וכל הבחירת קריירה זה יותר לצעירים. נכון. נשים פחות רואות, פחות מכירות את האפשרויות האלה, פחות יודעות מה קיים, אז בעצם... גם פתאום יש עוד פרמטרים שנכנסים לתמונה, זה לא רק את, זה גם משפיע. נכון, סדר עדיפויות שמשתנה, צרכים שמשתנים, העדפות, יש המון... או שלפעמים, אני בטח כבר גולשת לשאלות הבאות, אבל הרבה פעמים גם כאילו המסלול שהיה לנו עד עכשיו, יכול להיות שגם הוא לא ישב טוב, שאף פעם לא היינו ממש במסלול שלנו, ואז ברגע שכאילו מגיע ילד, הוא כאילו נותן איזה קיק לחיים, מטלטל אותך, ואף קיבינימט מהמסלול שלא ישב בו מספיק טוב לפני זה. כן, אז אולי באמת נדבר על זה רגע. כן. נתרכז שנייה בחור בקורות החיים. כן. מה הניסיון שלך, מהסיפור שלך ומהדברים שאת פוגשת, מה יוצר את החור הזה?
אז כאמור, זו התנגשות של שני דברים, קריירה והורות. וזה יכול להיות המון דברים. כאילו, יכול להיות שבאמת הייתה לך אחלה קריירה, והיית בטוחה שתחזרי לעבודה שלך מיד אחרי, אבל פגשת בילד ואמרת, אני לא שמה אותו בגן, אני לא רוצה, כי אני נהנית לטפל בו, כי אני לא סומכת על הגנים, או מכל מיני סיבות. יכול להיות שהטיפול בילד צריך יותר. בחלק אנחנו גם הרבה פעמים לא יודעות מה הולך להיוולד. זאת אומרת, אף פעם, כל פעם את בהיריון, ואת אומרת, אני לא יודעת איזה טמפרמנט הולך להיות לתינוק הזה, ולפעמים יש תינוקות שזקוקים למגע חזק, צמוד, ואף אישיות אחרת לא נותנת להם את התמיכה הזאת. זה נכון, וזה הולך לכל הכיוונים, כי יכול להיות שיש לך ילד שאת אומרת, אני צריכה כאן עזרה, אני רוצה לחזור לעבודה דווקא בגלל זה, ומצד שני יכול להיות שילד שדווקא בגלל זה, את אומרת, הוא צריך אותי יותר, אז אי אפשר לדעת באמת מראש, וגם הרבה פעמים יש יותר בדיקות, ויותר טיפולים, ויותר... זה גם כן משהו שמאוד חשוב לשים על השולחן, כי תמיד יש איזו תמונה בראש ומדמיינים, ולא, הרבה פעמים המציאות היא לא מה שדמיינת, אז באמת יש את זה. נשים פה כוכבית, כי אני חושבת שזה נורא חשוב גם לנרמל את זה. גם השיקום הפיזי שלנו אחרי לידה, הוא לפעמים לוקח הרבה יותר זמן ממה שמצפים. זאת אומרת, הרבה פעמים נשים באמת אחרי לידה חוזרות לעצמם יחסית ברמת התחושה שלהם העצמית, יחסית מהר מרגישות בסדר, אבל המון פעמים לא. המון פעמים פיזית יש תקופת שיקום, הרבה יותר ארוכה, הרבה יותר סיזיפית, ממה שאנחנו מצפות, שגם היא בעצם דוחה את תקופת, אני אעשה במרכאות חופשת הלידה, שכולנו יודעות שאין דבר כזה חופשה בסיטואציה הזאת, אבל זה בעצם דוחה גם אפילו את השלב של להתמקד רק בילד, עוד יותר רחוק, ואז צריך יותר זמן. זה כן, זה בהחלט, זה אחד הפרמטרים שמשפיעים, שלא תמיד יודעים לקחת מראש, הרבה פעמים מסתכלים, הרי תמיד יש את העניין הזה של להסתכל לצדדים, והשאלה היא מה את רואה כשאת מסתכלת לצדדים. אז מסתכלים על האמא שהתאוששה, על הילד שישן, על הקריירה הזוהרת שמחכה. תמיד יש אתם יודעות, צריך לדעת איזה סיפורים להראות. אני חושבת שקבוצות פייסבוק באופן כללי, יש להן תפקיד חשוב בזה, נכון. של להראות את הסיפורים הנכונים. כן. אז אמרת בעצם שיש את הצד של הילד, אבל יש גם את הצד של הקריירה מהצד השני. נכון. שאולי לא... נכון, שהרבה פעמים זה לא ישב טוב. אני יכולה להגיד על עצמי, אני יכולה להגיד על... יצא לי להיחשף להמון סיפורים ביחידה של אימהות שלמדו מקצוע שהתגלה כפחות רלוונטי להן, או לשוק הישראלי, או שפשוט לא היו במקום שהוא מספיק נכון להם ומספיק מתאים להם, ואז פשוט לא היה לאן לחזור, ואז פשוט נשאבים למשהו שלפעמים לא רוצים לצאת ממנו, ולפעמים רוצים, אבל לא כל כך יודעים לאן, כי כבר נכנסים לתוך זה. במקרה שלי, אני, כאמור, לא עבדתי כמה שנים לפני, אני חושבת גם, לי באופן אישי היה סיפור עם רעיון שנגמר בשבוע 23, ובעיות פוריות, וכל מיני דברים כאלה, ואני אמרתי, אני עובדת בלהיכנס להיריון. אבל יחד עם זאת, לי באופן אישי היה איזושהי, כאילו לא הצלחתי להבין איך שוק העבודה יכול להתאים לתשוקות שלי, לחוזקות שלי, לא ידעתי איפה אני אדע לבטא את עצמי בתוך שוק העבודה, ואז כל פעם שמשהו לא יסתדר בדרך, זה היה בשבילי תירוץ של, אוקיי, כי דמיינתי שאני אכתוב, ודמיינתי, והיה לי בלוג, והיה לי כל מיני דברים כאלה, וכאילו, כל הזמן כיוונתי את עצמי למקומות האלה. ואז באמת כל הדברים האלה היו כאילו סוג של תירוץ מבחינתי, כי לא היה לי כאילו את הדבר הזה שהוא נכון לי. זהו, זה לא מובן מאליו למצוא את המקום בקריירה שהוא יציב, הוא נכון, והוא מדויק. כן. ואז הוא גם משתלב עם החיים שבאים פתאום בהפתעה עם ילד וכו'. זה המון דברים שצריכים להסתדר ביחד. כן, נכון. אז סיוון, את בעצם פוגשת נשים בשלב שהן כבר רוצות לחזור למעגל העבודה, נכון? איזה פחדים, רגשות, דברים שאת ככה רואה, את יכולה לשתף אותנו סביב החזרה לשוק העבודה? טוב, אז הדבר הנפוץ ביותר זה הרצון להיות נוכחת. הרצון להוציא מהגן. זה הדבר הכי בסיסי, שהתחשבו
במחלות ילדים, בווירוסים. זה בעצם ברמה הפרקטית, כאילו, כן, זה קודם כל, זה אני חושבת כמעט כל האימהות בודקות את העניין הזה, ואיך הן יכולות לשלב הורות נוכחת עם משרה מעניינת ומפרנסת. כאילו, זה תמיד, כאילו, הקושי הקבוע. כן. אבל רגע לפני, כאילו, את בסוף פוגשת נשים שאמרו, אוקיי, אני רוצה לחזור למעגל העבודה. אבל יש את יודעת, הם הגיעו, הם כבר עשו החלטה שאני עושה משהו עם זה, שזה לא מובן מאליו, אבל זה מגיע עם הרבה, כאילו, עוד לפני ההתאמה, יש הרבה, אז יש את הרצון הזה שזה באמת יתאים, למצוא משהו שהוא נכון לי, אבל יש גם הרבה פחדים של האם בכלל אני אמצא משהו שהוא נכון לי, ואולי עדיף שאני פשוט אשאר בבית, ואיך הכל מסתדר, וגם איזושהי אשמה שאני רוצה את זה בכלל, רוצה משהו יחסית שיכול להסתדר. בואו נדבר על אשמה. כן. אשמה זה רגש שפשוט מלווה אותנו בכל מקרה, וזה הדבר הראשון שצריך להיפטר ממנו. אמהות מרגישות הרבה פעמים אשמה כשהן רוצות לעבוד, ואמהות מרגישות אשמה כשהן לא רוצות לעבוד, וכשהן נשארות עם הילד בבית, וכשהן שולחות את הילד לגן. והאשמה פשוט תשב עלייך בכל מקרה. האשמה תשב עלייך, יודעת, כאילו, אשמה. אפשר להרגיש אשמות על כל דבר, ועל דברים שהם סותרים ב100%. עכשיו, אמהות שמכניסות ילדים לגן כשאין להן עבודה, זה האשמה בכלל, כאילו, יושבת עליהם הכי חזק. מה יוצא ממנה? לא יוצא ממנה כלום. היא סתם מפריעה. נכון. אמהות, גנים הרבה פעמים לא, אוקיי? כל גן זה משהו אחר, וכל ילד זה משהו אחר, וכל אמא זה מה שמתאים לה, יש אמהות שלהישאר חינוך ביתי עד התיכון, ויש אמהות שלשים בגן מגיל 3 חודשים, ווואלה, יכול להיות שאת שמה את הילד שלך בגן, ואת עושה את זה לטובתו, כי הוא נחשף לתכנים חינוכיים, והוא נחשף לסביבה חברתית טובה, מחזק את המערכת החיסונית שלו. ומחזק את המערכת החיסונית. ושל כל הבית. ושל כל הסובבים, סביב לבית, של השכנים, של המשפחה. בדיוק. מכירה חיידקים שמעולם לא חשבת שהם קיימים. כן, תרומה חשובה שיש לגנים. לגמרי. איך אפשר לפספס את זה? למרות שג'ימבורי יכול באמת לסגור את הפינה הזאת. ג'ימבורי עושה עבודה. אז בכלל, מומלץ לעשות סדרת, אתם יודעות, שבוע קרב כאילו בג'ימבורי לפני שמכניסים לגן, לנסות לתפוס שם כמה שיותר וירוסים, כדי שבגן יהיה פחות, זה טיפ. כן. אז בעצם הדפוסים שאת רואה, זה קבוע אשמה, לא משנה מהבחירה, פחד, לשינוי הזה התחשבו בי, לא התחשבו בי, ואם אני מזניחה פה, אז אני בעצם הולכת לזכות שם, אבל אם אני הולכת לשם, אני הולכת לאבד מפה. שמיכה קצרה מדי, כן. בלבול של איך בעצם בכלל זה מסתדר ביחד גם. זה מאוד פרסונלי. כן, המטרה היא למצוא, אני חושבת שהמשימה, בדיוק, למצוא את התמהיל הנכון לך, את סדר העדיפויות, את הצרכים שמשתנים כל הזמן, אחת לא זוכרת מה ההמלצה של נשות המקצוע, יצא לשמוע הרבה, אבל אחת לכמה זמן, כאילו, למפות מחדש. יש את התשוקות שלנו, את החוזקות שלנו שנשארות, ויש את הצרכים שמשתנים, את הדברים חיים דינמיים, והקריירה היא גם דינמית, וצריך כל הזמן לעשות התאמות. בדיק. זה סיפור אולי שעלה ביחידה, או משהו שחוזר על עצמו, שאת רואה מרחיב לנו את האתגר הזה של החזרה, כי בדרך כלל אם עכשיו את יוצאת לחופשה של כמה חודשים, או חצי שנה או שנה, אז זה משהו אחד. הרבה פעמים הרבה יותר קל לזכור מי היית לפני, לנסות להתחבר אולי לאישיות המקצועית שלך. יש לך איזה סיפור אולי שאת רוצה לשתף איתנו? עולה לי עכשיו נועה, שגם כן שני ילדים צמודים, ומתוקף העניין, כאילו, אז היא כבר באה לחזור לעבודה, ואז היא גילתה שהיא בהיריון, ולא. בכל מקרה, אז באמת היה לה את השני צמודים, אז היא כבר נשארה בבית, באמת תקופה יותר ארוכה. מה היא עשתה לפני כן? היא הייתה במשרד עורכי דין, אבל היא לא הייתה עורכת דין, כאילו, בלשכה, או בניהול לשכה, או משהו כזה. והיא הייתה בקהל שלנו, עשינו כנס להייטק, והיא הייתה אז בקהל, ואולי שנה אחר כך, אני פגשתי אותה במקרה, אני לא הכרתי אותה,
הייתה צריכה שאני אשמור לה על האוטו, היא הלכה עם ילדים ישנים, היא הלכה להביא בימבה שנשכחה באיזה גן שעשועים, היא ראתה אותי, אמרה לי, חכי, אני מביאה. ואז היא כתבה לי, תודה, את שמרת לי היום על האוטו, היא זיהתה אותי, ואז היא אמרה, אגב, תודה, אני הייתי באירוע הזה, שבכלל לא תכננתי ללכת אליו, אבל הלכתי, ווואלה, קיבלתי שם קיק, והיום אני לא זוכרת כבר מה התפקיד. טייטל בהייטק. איזשהו טייטל בהייטק. כאילו, אני נכנסתי להייטק בעקבות הכנס הזה. איזה יופי. אז בעצם אם אני אימא שיצאה ממעגל העבודה, ובאמת היה לי רצף כזה של כמה שנים שהתרחקתי, איפה את ממליצה, כאילו, מה לעשות כדי להתחיל בכלל לגשש לחזרה? איך מתחילים? איך מתחילים? ובכן, מתחילים. פשוט להיות בתנועה, כי זה חלק מהעניין, שזה לא רלוונטי לך, שאת מתרחקת מזה, ואני זוכרת שהאירוע הראשון שעשינו, במרכז קהילתי איינשטיין, כמובן ארגנתי לוז מפוצץ עם 4 מנחות, ודיברו איתנו, אבל אמרתי, הדגש הוא לפנות לאימהות שלא עבדו כמה שנים, ודיברו איתנו על מה להגיד ברעיונות עבודה, ודיברו איתנו על קורות חיים, ודיברו איתנו על רושם ראשוני, ועל איך לנהל, איך לבחור מסלול מחדש, איך... כל מיני נושאים כאלה. ואני חושבת שעצם זה שאני יצאתי מהבית, בלי הילדים, בשבילי, בשביל לשמוע, זה שמישהו יגיד לי, את צריכה לעשות ככה וככה בקורות חיים. אני הסתכלתי על קורות החיים שלי כשריד ארכיאולוגי. לא רלוונטי. כאילו צריך כזה ארכיאולוג שינקה את האבק, שיחבר... כאילו זה לא רלוונטי הדבר הזה. וזה שמישהו בא ואומר לי, אוקיי, נכון, אנחנו לא באים עכשיו להגיד, אוקיי, זה איזשהו מוצר בוננזה, כל החברות ירדפו אחרייך, אבל זה משהו שצריך לעבוד עליו, צריך לנסח אותו, צריך לשלוח אותו. בכלל לא ראיתי את זה כמשהו רלוונטי. כלומר, עצם זה שאני יצאתי מהבית בשביל לעשות משהו שקשור לקריירה שלי, התחיל להניע את האנרגיה. כן, זה ממש ככה, וכמובן, לפגוש עוד אימהות במצב הזה שנרמול, זה חלק גדול, אני גם הרבה פעמים מעבירה משובים, שואלת, מתעניינת, בודקת, למה ממליצים עלינו, למה פה... ונרמול, זה חלק גדול מהעניין, ולראות, בגלל זה אני גם מביאה על הבמה כל הזמן, אימהות שהתמודדו עם דברים כאלה. כן. אני מרגיש שיש בחוץ רק את הסיפורים של אלה שמצליחות לעשות את הכל ביחד, והצליחו to nail it, וכאילו, זה לא עולם אמיתי לפעמים, זה רק מי שיוצאת החוצה, אבל תכלס, הסיפורים האלה של האמת של מה שקורה בחיים, לפעמים זה הרבה יותר נותן השראה מאשר הסיפורים הגדולים האלה שמרגישים לא... שקשה להשיג אותם. אני חושבת, מה שאני מנסה לעשות, אחת המטרות המרכזיות של היחידה לזה, להביא מישהי שהייתה במצב שאפשר להזדהות איתו, במצב שלך, ועשתה את השינוי. אני אומרת, יש המון קבוצות פייסבוק שמפרגנים, בצדק רב, לנשים שקיבלו מינוי, לראשי חברות, ומנכ"ליות, סמנכ"ליות, כל מיני... 30 under 30. כן, אז עכשיו אני רוצה לעשות פאנל על נשים שעשו שינוי בקריירה מעל גיל 40. כאילו, עם כל הכבוד לכל האנשים המרהיבים האלה, זה פחות מעניין, פחות רלוונטי, ואנחנו רוצות לראות פשוט יש מקום גם לסוג אחר. יש מקום לסוג אחר, וצריך, וכמו שאת אומרת, גם אחת המטרות שלנו בפודקאסט הזה, היא גם לתת את הקול הזה. זאת אומרת, את הקול שמנרמל, הקול שנותן זוויות על כל מיני שלבים. שלב ראשון, לפני כניסה להיריון, קשיים בכניסה להיריון. זאת אומרת, בזמן ההיריון עם הקריירה, וגם מה קורה אחרי. זאת אומרת, זה נגיעות שאני חושבת שלי גם היה, אפילו בתור אימא שלא היה לה אז תחור בקורות חיים, כי הייתה ילדה בחורה, אני ממש זוכרת שזה הטריד אותי מראש. זאת אומרת, מראש הטריד אותי, אני לא יודעת מאיפה אני בכלל אשמע את התוכן שיכול להעצים אותי בסיטואציות האלה, ואני חושבת שזה בדיוק המקום להכניס כמה שיותר. זאת אומרת, לתת לזה בכלל את המקום שלו. זה קיים, ויש הרבה מאוד אימהות שנמצאות שם. ובמיוחד, את יודעת, גם מישהי שנמצאת... כאילו, כל פעם שמסתכלים למעלה ורואים מישהי, וואו, איך היא עושה את זה, עם מלא ילדים, ומלא פה ומלא שם, ומראים, ולא מראים
אתגרים שאת יכולה להזדהות איתם. היא קיבלה את הציון הטוב בפסיכומטרי, והיא הייתה ביחידה הטובה בצבא, והיא כל הזמן עבדה, והיא כל הזמן, היא כאילו מסתכלת על זה, ואני אומרת, יופי, אבל זה לא גורם לי לחשוב שאני יכולה. אני מרגישה שקורצנו מחומרים מאוד שונים. היא כזאת, איזה כיף לה, אני מעריצה אותה, או לא, לא משנה, ואני כזאת, זה לא רלוונטי לי. כן. והמטרה ביחידה זה להביא את הסיפורים שמעודדים, שנותנים, את המילה השראה היא באמת מאוד מאוד רחבה, ניסיתי לדבר, יש לנו גם קבוצה כאילו שאנחנו נפגשות וזה, שאלתי אותן, מה זה השראה בעיניכן? כי כולן כותבות לי שהן באות, לא כולן, אני שואלת בקבוצה, למה את מצטרפת? ומאוד נפוץ לכתוב שם השראה. כאילו זאת מילה שמאוד מחפשים אותה, אבל מה זה אומר? אני חושבת צריך לראות את המישהי הזאת שהייתה במקום שלך, ויצאה ממנו, ומה היא עשתה בשביל לצאת ממנו. אז זה חלק גדול מהמטרה שלנו. כן. ותגידי, כן. נגיד ואני עכשיו, סבבה, אני בשלב שאני לא עובדת. האם כדאי בתקופה הזאת כן לעשות משהו ששומר על איזושהי רלוונטיות? כי אני חושבת שמה שאמרת, זה הנקודה שככל שאת ממשיכה בבית, קשה יותר לחזור במובן מסוים. סוג של שאלה מצוינת, זה באמת ההמשך של התשובה שלי, וטוב שאמרת את זה עכשיו. עכשיו, אפשר לשאול את זה גם... איך לסגור את החור בקורות חיים, פרקטיקות לסגירת החור בקורות חיים, ועל הנושא הזה של יוזמות והתנדבויות, איזה באסה שלא עולה לי כאילו עכשיו סיפור כזה, אבל אני אוהבת להביא גם סיפורים כאלה, של יוזמות והתנדבויות לסגירת החור בקורות חיים, וזה חשוב מהמון סיבות. קודם כל, הקורות חיים עצמם, פיזית, את רוצה לכתוב שם משהו, את רוצה שיהיה כתוב משהו בקורות חיים שלך, ואת לא עבדת רשמית, אבל יש המון, את יכולה להתנדב, ואת יכולה להקים אגב, אני יכולה להגיד שזה אפילו לא בקורות חיים למי שרוצה להיות שכירה, אלא אפילו בתור עצמאית, יש משהו קצת רגשי, שאת רוצה לראות את הרצף שלך, כי זה הסיפור שאת מספרת לעצמך. נכון, מאוד, מאוד, בעצם מאוד. מה הסיפור שבו את מגדירה את עצמך, זה גם בתור עצמאית רלוונטי. הקורות חיים לאו דווקא חייב להיות הדף הזה שרשום 2022 עד 2023, זה אפילו יותר... זה ממש נכון. הנושא הזה של הסטורי טיילינג לעצמנו, הוא סופר חשוב. הוא תמיד חשוב, הוא מאוד חשוב נושא החור בקורות חיים, כי תמיד מלמדים איך לענות ברעיון עבודה, ואיך להציג את עצמך בנטוורקינג, לפני זה, הסיפור שאת מספרת לעצמך על עצמך, ואת יכולה עם אותם המשתנים, לספר סיפור של, עצלנית, פה, שם, ומתנצל, ונבוך, ואת יכולה לספר את הסיפור של, אני בעשייה, עשיתי פה, עשיתי שם, כבר להרים את עצמך, להיות מצב שאת יכולה לבנות ביטחון, להציג את זה הלאה, אבל בטח שעשייה חברתית, ואו יוזמות, או התנדבויות, זה דברים שהרבה פעמים אפשר לעשות. הנה יש, אני לא יודעת כמה היא תרצה להיחשף, אז אני פשוט לא אגיד שמות. אני לא אגיד שמות, ויש מישהי מדהימה שהכרתי בקבוצה שלנו, מדהימה שהיא עם חור בקורות חיים, אבל עם בחורה נהדרת, עם מלא אפשרויות ליוזמה ועשייה וזה וזה. כתבתי לפני כמה זמן פוסט בנושא חרמות, היה עכשיו סיפור מאוד עצוב, אני לא רוצה לערבב כאן נושאים, אבל כתבתי איזשהו פוסט לתוצאה מזעזעת של חרם, גם כן בקבוצה הזאת, אורבן מאמס, ועלה צורך מאוד גדול של מה עושים עם זה. ואמרתי לה, כאילו, וגם היא רצתה, כאילו... להתעסק בנושא... זה מאוד נגע בה, והיא מאוד רצתה לעשות את זה, ואני ראיתי איזה עשייה יכולה להיות כאן. ואני כתבתי בקבוצה, טוב, אז איך אתם רוצות שנקדם את זה, ואת מי הייתם רוצות לשמוע, ומה, והתחלתי זה, ואז אמרתי, אבל אין לי באמת זמן לזה, אני מאוד מאוד עסוקה. אמרתי לה, אוקיי, את לוקחת את הנושא הזה, ואת מקדמת אותו. כאילו, הנה, כפפה שאפשר להרים, עשייה, יוזמה. אפשר, וזה מהדברים האלה, וסביב המלחמה, וסביב החטופים, וזה גם מייצר נטוורקינג. עכשיו, מי שהיא לא עבדה הרבה זמן, אז תכלס יש את הנטוורקינג של הגנים, ושל הפה ושל השם, אבל גם שם, את כאילו נבוכה להשתמש בנטוורקינג הזה, ואת... לא, אנחנו צריכות לשים לזה סוף. זה המקום שלנו בתור אימהות. את אומרת את זה, וזה מעלה לי ממש. אני חושבת, יש לי אימא, חברה שהכרנו בתור אימהות בטיפת חלב, ואנחנו מבלות שעות ביחד באחר הצהריים. למה שאני לא אשתמש בזה בעצם? למה שהיא לא תשתמש בקשר הזה אליי כדי לעשות צעד גם בקריירה?
צריכות להפסיק להתייחס לזה בתור תחושת אינטרס, אני רוצה לקדם את עצמי בקטע רע, זה דבר מדהים, בוא נקדם אחת את השנייה. נכון. כן. אני רוצה להגיד משהו גם, הקטע הזה של למה אנחנו לא שואלות או לא מדברות על זה, ונטוורקינג זה מילה גדולה כזה, למה אני לא מספרת את זה על אחרים ושואלת ומתייעצת איתם? כי אני נבוכה מהסיפור, כמו שאמרתם, מהסיפור של, אני לא מרגישה שזה משהו שהייתי רוצה לחשוף או מתביישת בזה. ואם את זה נשים בצד, והסיפור עוד לפני מה שאני עושה, זה לא ממש משנה מה אני עושה, זה איך אני מספרת את זה לעצמי. ממש כבר ככה. מראש, יש לי חברה מהעבודה, שלא מזמן החליטה שאחרי חופשת לידה היא לא חוזרת לעבודה. והיא העלתה פוסט ללינקדאין, של I'm happy to share that I got a promotion of a creator of human life. ואני עפתי על זה. בטח אהבו את זה. אני לא יודעת השאר, אבל אני עפתי על זה שהיא רואה את זה כמשהו, היא מציגה את זה, היא גאה בזה, היא מספרת על זה, ועכשיו היא גם חוזרת לשוק העבודה ומספרת שהיא לקחה הפסקה כדי לגדל את הילד, ועכשיו היא חוזרת... לא מתנצלת. לא מתנצלת, זה כי מאוד לא מאוד מתנצלת, חשוב. זה לגיטימי לחלוטין לעשות את ההפסקה הזאת, כל אחד זה פוגש אותה בשלב אחר בחיים שלה, וההתמודדות הזאת היא פוגשת אותה בשלב אחר עם עצמה, אז די, כאילו. בוא נפסיק עם זה. זה לגמרי המסר הכי חשוב, וזה לגמרי מתחיל מעבודה פנימית, מאיך שאת מספרת לעצמך את הסיפור שלך, ואחרי שתעבדי, אחרי שיהיה לך את הביטחון, אחרי שתמצאי את המשמעות של כל הבחירות שלך, של כל הדברים שעשית, תביני איך כל דבר מוביל אותך, איך תהיי גאה בזה, to own it, אז תוכלי באמת להוציא את זה החוצה יותר טוב. זה חלק מהעבודה הפנימית, גם של לאהוב את הבחירות שלנו ואת הסיפור שלנו, וגם של להבין מה נכון לנו עכשיו. לגמרי. כן. נכון. זה תהליך מאתגר בכמה רבדים, כי זה גם לא בטוח שאת יודעת לאן את רוצה. סבבה, אני רוצה לחזור לשוק העבודה. יש לי גם את העניין שאני, את כל הרובד הזה של המשפחה, ואיך אני מכניסה את הילדים בחור. אבל גם מה אני עושה, איך אני כאילו, לאן אני הולכת. במישור הפרקטי של הניהול משפחה, של הניהול תקציב, של ההוצאה מהגנים, אז כן, יש כאן עניין, וצריך להבין עד כמה, קודם כל, תמיד רוצה להגיד, אנחנו תמיד אומרות הבן זוג, יש המון יחידניות, שגם להן יש את ההתמודדות, וגם שם כל אחת יש לה מערך אחר, של משאבים ושל עזרה, וגם בתוך זוגיות, בכל זוג יש מערך אחר של משאבים ועזרה, וצריך לשים את זה על השולחן, ולראות כאילו, מה הגבולות הגזרה שלך, ויכול להיות שמה שנכון זה להביא בייביסיטר, כי לא יודעת, אולי הוא מרוויח סכום, אולי זה יותר הגיוני כלכלית, אולי ילדים מעדיפים את זה ומקשיבים להם. אולי זה גם הקרבה כלכלית לעכשיו, יכול להיות שזה לא משתלם, אבל בגלל שאת נורא רוצה וצריך לעשות איזשהו תהליך. אז כן, תיקחו את הדבר הזה. נכון, אז גם יש את השאלה, אולי זאת השקעה נכונה, שעכשיו אני אתאמץ למצוא עבודה, ובעתיד תיכנס עוד משכורת הביתה. ואז בעצם אנחנו כאילו מצטמצמים עכשיו למען רווחה כלכלית. ואולי יש את העניין הזה של, אוקיי, הגשמה עצמית, אז אנחנו מצמצמים משאבים לטובת הדבר הזה, וזה משתלם, כאילו יכול להיות שנחליט את זה. אז באמת פשוט לפרוס את הכל ולקבל החלטות מושכלות, כל משפחה וכל אימא וכל זוג למה שמתאים לו. ואת גם אמרת קודם שככל שהזמן עובר והחור גדל, הקושי לחפר על הפער נהיה יותר ויותר גדול, ובסוף הילדים והתלות בנו מתחילים לרדת. והילדים גדלים, והם ישנים יותר טוב בלילה, ופתאום הם כבר יותר עצמאיים, ומתלבשים לבד, והם יודעים ללכת לבד, ודברים קורים, וככל שהחור עוד יותר מעמיק, אחר כך לגשר עליו נהיה יותר קשה גם רגשית. אז אני חושבת אני גם ממש רוצה להתחבר למה שאמרת. עוד עניין הוא שהרבה פעמים אנחנו רוצות לעבוד, להיות באיזושהי עשייה, לפתח קריירה או whatever, כי הילדים והילדות שלנו מסתכלות עלינו, ואני מאוד מתחברת לזה גם על עצמי, שאני עשיתי את האירוע הזה, והתלבשתי לצאת מהבית, כאילו, ולא לאיסוף של הילדים בבוקר, והילדה שלי הסתכלה עליי, וכאילו, וואו, את מתלבשת, וכאילו, ממש הרגשתי שאני עושה את זה בשבילה, שהיא מדהים. תסתכל, ואני זוכרת שמישהי, יש לנו קבוצה,
קבוצת ליווי ביחידה שנפגשת בזום פעמיים בשבוע וזה, וזוכרת, זה לא רק לאמהות אחור בקורות חיים, דווקא יותר לא הגיעו. וזוכרת את המפגש הראשון, זה היה בערב, ואחת האימהות, אחת מאימהות אחור בקורות חיים, הסתגרה בחדר, והילדים רצו לחדור ולהפריע, והאבא חסם אותם, אבל הייתה אמירה כזאת של, אמא לא יכולה עכשיו, אמא עושה עכשיו משהו בשביל עצמה, ואני ראיתי את הדמעה שלה בעין, ואני התרגשתי איתה. שהיא עושה משהו בשביל עצמה. כי זה היה, כן, זה היה, אוקיי, אחרי שנים של היא בשבילם, היא בשביל המשפחה, היא סגרה את הדלת, וזה היה כזה, אוקיי, עכשיו אמא לא נגישה, עכשיו אמא עושה משהו בשביל עצמה, וזה היה בזה אירוע, היה בזה רגע מרגש, בזה שהיא שמה את עצמה שם בדבר הזה, זה היה בזה משהו, כן, לגמרי. אז תגידי, מה אתן עושות תכלס? אז אמרת באמת את הזומים האלה, ביחידה. אבל כאילו, מה התהליך שהן עוברות, או... לא, מה זה תהליך? קודם כל, היחידה לזה, זה באמת כל מיני דברים, זה אירועים שאנחנו לפעמים עושות, וזה זומים, אז בזומים אנחנו עושות בעיקר פאנלים. פאנלים אנחנו עושות, נקרא לזה משני סוגים. יש סוג אחד של פאנלים של חשיפה למקצועות, חשיפה להסבות, שזה עוד משהו שרלוונטי לדבר עליו. זה בכלל לא רלוונטי רק לאמהות אחור בקורות חיים, אבל המון אמהות אומרות, אוקיי, אני רוצה לעשות משהו אחר, אבל אני לא יודעת מה, ואני רוצה לקבל מידע, צריכה לעשות איזשהו מחקר, ולפעמים זה רק כזה תחושת בטן כזה, שאולי מתאים לי מקצוע טיפולי, אולי אימון, אולי משהו מעולם ההורות, אולי איך נראים החיים, איך נראה יום בחיי, ואז אני עושה בעצם פאנלים, מלהקת נשים שעשו, אימהות שעשו הסבה בזמן היותן אימהות. משתדלת להביא גם כאלה שזה פחות עבד להם, כדי שזה באמת יהיה מקיף ואותנטי, כן, האותנטיות מאוד חשובה, והן מספרות כאילו על התהליך ועל איך נראה, אם אנחנו מצליחות גם לגעת בשכר, שזה תמיד מסקרן ותמיד לא נעים לשאול. איך בעצם נראית הסבה לעולם הזה, וזה גם, זה מאוד חשוב, כי זה לא, אנחנו בנות 20 ומשהו, ויש לנו עכשיו כמה שנים להשקיע ללימודים, ככה תכננו, ואנחנו... כן, צריך לקבל החלטה נכונה. ההחלטה כשאת אימא, גם תקציב, אבל גם הזמן שלך כל כך יקר, את גם כבר רוצה לפרנס, את רוצה לאסוף, הזמן שלך הוא לא גמיש. בשביל לקבל החלטה על הסבה עם לימודים, מקצוע שצריך ללמוד אליו, את צריכה לקבל, מאוד חשוב שתקבלי כמה שיותר פרטים וכמה שיותר מידע, בשביל לקבל החלטה מושכלת. איך נראה יום בחיי? את אמרת יום בחיי קודם, אני חושבת שזה הלב. זאת אומרת, אפילו ללכת ולראות איך נראה, איך זה נראה לעבוד בתפקיד הזה, במקצוע הזה שאת מנסה להגיע אליו. ומה זה כרוך, ולמי זה מתאים. וגם ההסבה עצמה, איך היא נראית, כמה זמן היא לוקחת, כאילו, האם זה מחיר... מה המחיר שאת משלמת ומה את מקבלת בסוף. למרות שאני חייבת להגיד שבאופן אישי, האג'נדה שלי, אני חושבת שאין זמן שהוא מן הסתם הרבה יותר נוח לעשות לימודים אינטנסיביים כשאין ילדים, או לפני, או בהיריון ולא אחרי לידה וכזה, כי שתינו, גם אני וגם תמוז, סיימנו את התואר השני שלנו אחרי שנולדו לנו הילדים, וזה היה משמעותית הרבה יותר מורכב לעשות את זה. אבל אני באמת חושבת ומאמינה שאלתי את אבא שלי לא מזמן, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? הוא אמר לי, אני לא יודע. כי באמת אפשר לעשות המון הסבות, אפשר לעשות המון דברים שגם כשגדולים וגם שמעל גיל מסוים. אתן זוכרות את שיר הסאנסקרין? לא יודעת אם הוא מתקופתכן. Wear sunscreen? לא. כן. But wear sunscreen. כן, נכון. אז הוא אומר רוב האנשים, אני חושבת שיש לו שם משפט, רוב האנשים הכי מעניינים לא יודעים בגיל 40 מה הם רוצים לעשות כשהם יהיו גדולים. זה משפט כזה שכאילו כל מילה שלו כזה, וואו, נכון, נכון, יואו, בא לי שנשמיע את זה מתישהו. כן. ואז הוא אומר את זה, אני זוכרת שגם דיברנו על זה בקבוצה שלנו, זה מאוד שחרר, כאילו, לשמוע את זה ולהבין את זה. ונכון, כאילו, זה טוב להתבלבל, זה טוב להתלבט, זה גם כן משהו תהיו גאות בבלבול הזה, תהיו גאות בזה שבא לכן יותר לדייק לעצמכן, שבא לכן להתחבר לחוזקות שלכן, בא לכן לעשות עשייה משמעותית. איזה יופי, למה להתבייש בזה? להפך, לכו על זה. גם מקסימום צברת עוד סקילס
שתשתמשי בהם אולי בדרך אחרת ממה נכון, שציפית. זה תלוי, אז זה באמת לחשוף, כי לפעמים יש תארים כאילו שהם יותר מייגעים ומפרחים, ולפעמים יש דברים שכאילו, אני לא יודעת, אומרים שטוב ללמוד אותם, כי זה עוזר, אני לא יודעת, הדרכת הורים או אימון, אומרים שזה גם טוב כאילו באופן כללי. כן. אז יש את זה, ויש גם סיפורי השראה בקרוב, בטח, זה לא רלוונטי הזמנים, כי זה ישודר בטח אחרי, אבל בקרוב יהיה לנו פאנל, נגיד, אימהות לילדים עם צרכים מיוחדים וקריירה. הנושא שהוא מאוד מאוד רלוונטי, אנחנו מדברים על הג'ינגולים של האימהות, ועל כמה שאנחנו לומדות באימהות, אבל זה אתגרים גדולים יותר, עם יותר בדיקה, זה לא כאילו לחכות שהווירוס יעבור ונחזור לשגרה שלנו, יש יותר בדיקות ויותר מעקבים, ואני לא מדברת בכלל על המצב הרגשי שצריך להחזיק כאן, והאכזבות, ואנחנו דיברנו על להסתכל לצדדים קודם, ועל ההשוואות הנוראיות האלה של אימהות, אז מצבים האלה זה כאילו... כן. יש, וזאת עשייה שהיא גם צורכת ממך רגשית, והיא גם צורכת ממך זמן, יותר זמן, ומצד שני, היא גם, אני בטוחה שהיא נותנת לך יותר, ואני רוצה להביא את האימהות שיספרו את זה, שזה נותן יותר, ושיציגו את ה... לא בא לה כאילו עכשיו לימונדה, למצוא את הטוב בכל דבר, איזה יופי, ברור לי שזה לא ככה. ועדיין להציג את הצמיחה שזה מביא, ואת השיפורים שזה מביא, ואיזה יופי שאימא שיש לה ילדה עם אוטיזם, נמצאת באיזשהו מקום בכיר מבחינת כוח אדם בארגון, ומה זה מביא, ואיך זה משפר את הארגון. כלומר, הדברים האלה, מכל דבר, כאילו אפשר גם לראות את ה... אז זה, ונעשה פאנל של אימהות שעשו הסבה אחרי גיל 40, ועשינו פאנל של אחור בקורות חיים, ופאנל של צמיחה ממשברים, וכל מיני... אז בעצם מגיעים, בעצם יש סדנאות? כן. זה לא סדנאות, סליחה. פאנלים. אלה הפאנלים, חוץ מזה יש לנו גם... עכשיו הדבר המרכזי, סיימנו עכשיו מחזור של ראשון של תוכנית הליווי שלנו, שזה משהו שהיה לי ברור מההתחלה שאני רוצה לעשות, והייתי צריכה לדייק את זה, וזה נבנה מכל הפידבקים שקיבלתי, כי עם כל הכבוד לבוא לאירוע חד פעמי, גם אני מעבירה משובים, והרבה פעמים יש את הקטע הזה של, אוקיי, ומה עכשיו? ומה עוד? אוקיי, הדלקת אותנו, don't leave me hanging, כאילו, כזה... זה לא מספיק, ואני גם כל פעם מרגישה באינטראקציות האלה שזה נחמד, אבל אני רוצה עוד מזה. גם, תבינו, אין לנו את הקטע של חברות מהעבודה. נכון. זה חסר, אימהות בחופשת לידה, ואימהות בזה, אין את הקטע הזה. אז באמת היה לי איזשהו רצון במעגל נשים, במשהו שמזכיר קבוצת תמיכה, באיזה משהו ויחד עם זאת, תכנים כאילו... פרקטיים. תכנים פרקטיים, גם עוד משהו שלמדתי ביחידה וכל האירועים וכל מה שאנחנו עושים, זה שתמיד מגיעים בשביל הפרקטי, ותמיד נשארים, ותמיד יוצאים שמחים בגלל התת שמעבר, בגלל הרגשי, בגלל הסיפורי השראה שמביאים, בגלל האנרגיות שיש במקום. אז זה היה לי ברור כאילו וחיפשתי את התמהיל בתוך זה, ואיך אני עושה את זה. בסוף את לא תזכרי את השלושה דרכים שאמרו לך לעשות 1, 2, 3, תזכרי איך הרגשת שאמרו לך את זה. בדיוק. כן. אז באמת יש לנו את התוכנית הזאת, שזה 20 מפגשים בזום, קבוצתי. כל כך כיף שזה קבוצתי. יש קבוצה שמתגבשת. לא הרצאות, זה סדנאות, זה עבודה קבוצתית, זה שיעורי בית, זה חיבורים בזוגות. תכלס, ממש עושות. אז אוקיי. אז באמת דיברנו כזה גם על הרגשות שעולים, וגם על פרקטית, איך כזה לצאת החוצה, ולשנות את הגישה שלנו ואת הסיפור שלנו. אני רוצה לדבר שנייה חברתית. איך את חושבת שצריך חברתית לשנות את התפיסה שלנו לגבי הפסקות קריירה? זה כן, גם שאלתי את זה, זה מהשאלות ששאלתי בקבוצה אתמול, אמרתי לכן, ואני... פשוט, אני חושבת, וגם ידהדו לי את זה, לא להתנצל. לא להתנצל. אנחנו, קודם כל, הרבה פעמים זה מבחירה. את אימא, את בחרת לגדל את הילד שלך, את עובדת בזה, את עושה המון, תחזקי את הקולות האלה בפנים, אני יודעת שהם קיימים, תחפשי אותם, תמצאי אותם, תחזקי אותם, את בעשייה. סביב הדבר הזה, את בבחירה סביב הדבר הזה, ולפעמים
אוקיי, לפעמים זה לא מבחירה, ולפעמים יש איזשהו קושי, אוקיי, אז עדיין את בעשייה של חיפוש עבודה, את יכולה להיות בעשייה חברתית, כאילו, תמצאי את הדבר הזה שיעזור לך לא להתנצל. תמצאי את הבחירות שלך בתוך המצב הנתון, שלפעמים נגררת אליו, תמצאי את הבחירות שלך, תתחברי אליהן, תקבלי את הסיפור שלך, תאמצי אותו באהבה. ברגע שכולנו נסתכל על זה ככה, תראי שגם בצד השני יהיו מראיינים שיבוזו לזה, יהיו מראיינים שיקבלו את זה, שיעריכו את זה. את תגיעי למראיינים האלה, או שאת רוצה לצאת לדרך עצמאית. עדיין חשוב מאוד הסטורי טיילינג שלך עם עצמך, ואיך את מציגה את עצמך הלאה. to own it, כאילו, תהיי בבעלות על הסיפור שלך. כן. אז באמת, מבחינה חברתית, ככל שכולנו ננרמל את זה, נדבר על זה בביטחון, נרים אחת לשנייה, נראה את זה כמשהו לגמרי לגיטימי, אז זה באמת תשנה את התפיסה החברתית. מאיפה כל האנשים האלה ברחוב, מאיפה כל האנשים האלה במשרדים הגדולים הגיעו? יש מישהי שילדה אותם. ואישה יצרה אותם. וגם באמת שווה להגיד שאנחנו כבר היום, לפחות אני רואה את זה הרבה בדור שלנו, באמת כולנו, הרבה פעמים חולקים הרבה יותר גם את הרבה יותר מאוזן יחסית החלוקה לגידול על הילדים, מה שמאפשר גם יותר את הפניות שלך להתעסק קצת יותר בדברים של עצמך, אבל גם אם לא, באמת לשים את זה שנייה על השולחן, לנרמל את זה, שזה שאת חוזרת, גם אל תתנצלי, אפילו את רואה מישהי נכנסת לראיון ואת עובדת, תזרקי לה, תחזיקי את עצמך, כל הכבוד, את אימא, כאילו אין תואר יותר מדהים ושצריך לכבד אותו, וצריך להכניס את זה גם למקומות עבודה. קודם כל, כן, זה גם נכון, זה באמת, וכל אחת וההתמודדויות שלה, זה מחזק אותה, היא צומחת מזה, וגם להסתכל על עוד דברים שאנחנו עושות מעבר, כאילו תמיד יש את האימהות שהן בוועד הורים בכלל, אבל יש המון מקום ליוזמות נוספות, לעשייה, שהן מנהלות את החיים, הן מנהלות כל כך הרבה דברים, אבל הן לא יודעות שהן מנהלות. נכון. תנתבי את זה שנייה לכיוון אחר, ותראי איזה מנהלת. זה ממש לתת צבע לעשייה שקופה, שזה מאוד נכון לאימהות, אבל זה נכון גם להרבה עשייה אחרת. אז כאילו באמת להסתכל על הדברים האלה, ולא רק, לא רק מה שמוגדר כקריירה נחשב, לא רק מה שמוגדר, לא רק מה שאת מקבלת עליו כסף, לא רק מה שהצלחת להסתכל עליו. הכישלונות שלך זה גם כן משהו להתגאות בו, והרבה פעמים הכישלון גרם לך ללמוד הרבה, ועזר לך לעשות דרך, והביא אותך לאיזושהי למידה שתיקח אותך לדבר הבא שנמצא ליד, אז תהי גאה גם בכישלונות שלך. באמת, זה כל כך עניין של לדבר אחרת עם עצמנו, ומשם לדבר את זה החוצה, וככה זה יקרה. אמן. אז מדהים. כן. אז למי שרוצה ליצור קשר עם היחידה, אנחנו מוצאים אותך בפייסבוק, היחידה להכוונת אימהות משוחררות. בפייסבוק, כן. אנחנו קבוצת פייסבוק. בעיקר פייסבוק, כן. כל מי שמדבר איתי בלינקדאין, אני אומרת, בואו לפייסבוק. זה קבוצה, כן. מהפייסבוק ללינקדאין, מהלינקדאין לפייסבוק. אז אפשר למצוא אותך ולהגיע לסדנאות, ובעצם לקחת חלק ולהצטרף לקבוצה, שגם מנרמלת וגם נותנת כלים, כמו שהזכרת קודם. טוב, אז סיוון, הגענו לסיום. תודה רבה על השיחה מרתקת, מצחיקה, כיפית, מעצימה. כמו תמיד, אנחנו נשמח מאוד שתשלחו את הפרק הזה לחברה או אחות, או כל מי שיכולה לקבל ממנו ערך. תדרגו אותנו ב5 כוכבים, כדי שעוד נשים ייחשפו לפרק ולמידע כל כך חשוב הזה. סיוון, תודה. מרגישה צורך לעשות כאלה. תודה רבה, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. יאללה, ניפגש. יש. ביי.